שלום. ההרצאה היום עוסקת ביחסי הורים ומתבגרים בישראל. ואני יכולה להבטיח לכם משהו אחד. אמנם ההרצאה לא תשנה את חייכם, אבל יש סיכוי טוב שבסוף ההרצאה הזאת, אתם תצאו עם דברים קונקרטיים שאתם יכולים לעשות היום, אחרי הצהריים, מחר בבוקר, בבית, שיכולים לשנות איך אתם מרגישים, מה קורה לכם, ואפילו מה יקרה לילדים שלכם. ההרצאה היום, אני רוצה להקדיש אותה לבני, אורי מייזלס, שנהרג לפני 10 חודשים, ולא זכה בגיל 22, ולא זכה בעצמו להיות הורה, לא לילד מתבגר ואפילו לא לתינוק. למרות שאני בטוחה שהוא היה יכול להיות אבא מקסים. אורי, אני רוצה מכאן לשלוח לך הרבה אהבה, ואני איתך לעולמי עולמים, בעולם הזה, וגם בעולמות אחרים. אני יכולה להבטיח לכם שזה החלק היחידי העצוב בהרצאה, ואני רוצה לחזור ולדבר עם ככה על גיל ההתבגרות. אחד הדברים המעניינים לגבי גיל ההתבגרות זה שזה נושא שעוסקים בו הרבה מאוד, ולכן ההרצאה הזאת לא תעסוק בדברים שהם הסטנדרטיים, אני לא אדבר על השינויים הפיזיולוגיים ועל כל מה שקורה וכן הלאה, אלא אבחר 2, 3 או 4 דברים ייחודיים שמעסיקים מאוד הורים הרבה פעמים בגיל ההתבגרות, ואנסה לראות חלק מהמיתוסים ומה בעצם בפועל אנחנו יודעים מהמחקר בתחומים האלה שהוא כבר 10 שנים בחול וגם בארץ לא מעט. אז קודם כל מה שאנחנו יודעים על גיל ההתבגרות זה שאנחנו בערך יודעים מתי הוא מתחיל. שוב, יש שינויים מאוד מעניינים לאורך הדורות. מסתבר שאם אנחנו הולכים 100 שנה אחורה, גיל ההתבגרות כנראה בהיבטים הפיזיולוגיים שלו התחיל יותר מאוחר. יש תיעוד מאוד מעניין של מועד קבלת המחזור החודשי על ידי רופאי ילדים בארצות הברית. אז יש תיעוד כזה אפילו מהתחלת המאה שעברה, מ-1900. ומסתבר שאם אנחנו מסתכלים על מועד קבלת המחזור החודשי כאחת ההתחלות של גיל ההתבגרות, הוא הולך ויורד, והוא הולך ויורד אפילו בקצב שניתן לתאר אותו כפונקציה, בערך חודשיים בשנה, כן, בממוצע, מדי 10 שנים. אז לטובת כל ההורים האלה שמוכנים להישבע לי, שגיל ההתבגרות אצלם, אצל הבת שלהם, התחיל בגיל 9, מאוד יכול להיות שיש לזה איזשהו בסיס. אבל הדבר העיקרי, אני חושבת שמאפיין את גיל ההתבגרות, זה שאנחנו לא כל כך יודעים מתי הוא מסתיים. אם אנחנו מסתכלים על חלק מהדור שהם היום הורים לילדים מתבגרים, אז עבורם גיל ההתבגרות בדרך כלל יסתיים גיל 17-18, ורובם או חלקם, כבר בגיל 22, 23, 24 היו הורים לילדים. נשים גיל 23, גברים גיל 25, משהו כזה. אם אנחנו מסתכלים על הדור הנוכחי, אנחנו מקבלים שינוי מאוד משמעותי. אחד המחקרים המאוד מעניינים שערכתי לפני למעלה מ10 שנים כבר, היה לעקוב אחרי צעירים עם היציאה שלהם מהשירות הצבאי, ובחנו אותם בגיל 21, 22, אחר כך 27 ואחר כך 29. ואחד הדברים המאוד מעניינים היה שכשבאנו אל הילדים האלה, אני קוראת להם ילדים, אם הם מאזינים עכשיו, אז תדעו, אתם ילדים. באנו אליהם בגיל 21, אחרי השירות הצבאי. איפה אנחנו מוצאים אותם? החבר'ה האלה, כאילו, כבר בוגרים, גרים בבית. על חשבון מי הם חיים? ההורים. מי משלם להם את הרכב? ההורים. דלק אולי פה ושם הם קונים, אבל מה שבטוח, פה ושם גם ההורים ממלאים להם ברכב, כן? מי משלם להם את הבגדים, ההורים? מי עושה להם את הסידורים, ההורים? מי מצלצל לביטוח לאומי או לקופת חולים בשביל לוודא שהם רשומים וכן הלאה, ההורים? ואפילו נתקלתי בזה שההורים רושמים אותם לאוניברסיטה או לטכניון או לאן שהם רושמים, כי הילדים באותו זמן עושים דברים אחרים. בסדר, אמרנו, טוב, זה 21, 22, רק השתחררו מהצבא, מה מצפים מהם, נוסעים טיול, חוזרים וכן הלאה. במחזור הבא, גיל 25, איפה אנחנו מוצאים את רוב החבר'ה האלה? בבית. על חשבון מי הם חיים? סורפרייז, סורפרייז. על חשבון ההורים.
מי משלם להם את ההוצאות הגדולות של אוכל, של כביסה, של סידורים, של כל הדברים האלה? ההורים, אפילו ביטוח לאומי, ההורים דואגים לשלם כדי לוודא שהם, כי אחרת החבר'ה האחראים האלה, בני 25-26, לא ידאגו שזה אכן יעשה. רק בגיל 27 וחצי, 28, כשחזרנו להם, קיבלנו רוב, זאת אומרת כ-60% שהם גרים מחוץ לבית, אבל עדיין כ-40% גרים בבית, חיים כמובן על חשבון ההורים, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, הדבר הזה בא לידי ביטוי בכך שאנחנו רואים באמת, דרך אגב, זה לא שהם לא יצאו מהבית. הדבר המאפיין, אם אנחנו עוקבים אחרי החבר'ה האלה, הם יוצאים מהבית, הם גרים, נגיד, חצי שנה בחוץ, הם מתרגלים את זה. הם בודקים איך זה להיות עצמאים. יוצאים, גרים חצי שנה מחוץ לבית, על חשבונם כביכול, או חצי על חשבונם. כמובן, ההורים משלמים, נגיד, שכר לימוד, כן? הם חושבים שזה על חשבונם. הם נחמד להם וזה, הם עדיין כביסה הם מביאים הביתה, אוכל הם לוקחים מהבית, אבל על חשבונם וכביכול עצמאים. גרים חצי שנה, גרים שנה, אחר כך חוזרים הביתה, יוצאים אחר כך לגור כי יש חברה, רוצים עצמאות, אז גרים מחוץ לבית עם החברה נגיד, אבל באיזשהו שלב מסתבר שהרבה יותר קל בבית, חוזרים עם החברה כבר הביתה. ובדרך כלל אני אומרת להורים, אתם שעכשיו מקשיבים, אם יש לכם פנטזיות ככה על החדר של הבן או הבת, בתור חדר עבודה, בתור עוד איזה מקום כזה, לא יודעת מה, אז תדעו שלא רק שהחדר לא יתפנה, עוד יבואו לשם חבר או חברה, תכינו עוד מעמד מברשת שיניים. אז הרעיון הכללי בקיצור הוא שמה שאנחנו רואים זה שגיל ההתבגרות, או אם תרצו, לא בטוח שאפשר לקרוא לו גיל ההתבגרות, אבל השלב שבו מתבגרים הופכים להיות מבוגרים במלוא מובן המילה, במובן שהם עצמאים כלכלית, במובן שהם עצמאים אינסטרומנטלית, במובן שהם עצמאים רגשית, כן? כבר לא פונים להורים, לא מגיעים, לא מבקשים, לא מסדרים להם סידורים וכן הלאה, פחות מתייעצים איתם. השלב הזה הולך ונהיה רחוק יותר ויותר, ולמעשה, מהרבה בחינות יש היום תיעוד, וזה דרך אגב לא אופייני רק לישראל, שזה קורה כנראה לקראת סוף ה-20 פלוס, כיום. שעבור, אם חלק מכם הורים למתבגרים בני 11, 12, 13, אז זה היום, לחבר'ה היום בני 25. אבל מה יקרה לילדים שלכם כשהם יהיו בגילאים האלה? מאוד יכול להיות שזה יהיה בגיל 32, 35. בקיצור, היקונו לשלב ארוך ומהנה, אני מקווה, של הורות למתבגרים או מבוגרים צעירים, לא ברור איך נקרא להם. עד כדי כך זה נהיה זמן נוסף כזה עד או בתהליך להתבגרות, שקראו לו אפילו בשם חדש. באנגלית יש לו שם ממש מקסים, זה נקרא Emerging Adults, כאילו הם בוקעים, כן? בעברית קשה למצוא לזה שם טוב, אבל אפשר לקרוא לזה בוגרים בוקעים, או מתפתחים או משהו כזה. אני אומרת את זה בהקשר שאם חשבתם שמתחיל גיל ההתבגרות וכל מיני דברים בבית שתכף נדבר עליהם, ואתם יכולים פשוט ככה להוריד את הראש, למשל להישאר יותר שעות בעבודה, לחכות שזה יעבור, לנשום עמוק, גיל 18 זה יעבור, אז תדעו, לא. זה הולך להיות שלב ארוך, שווה להשקיע בו. ועכשיו אני רוצה לחזור חזרה בעצם לתחילת גיל ההתבגרות, ולציין את הדברים שאופיינים בדרך כלל לגיל ההתבגרות בהקשר של החוויה של ההורים ושל מה שקורה בבית. מה הדברים שאנחנו רואים שמאפיינים את גיל ההתבגרות בהקשר של יחסי הורים-ילדים? מספר דברים. דבר ראשון, זה הרבה פעמים חוויה של הורים שהילד לא צריך אותם כל כך יותר. הילד מגיע, אני אספר לכם מקרה אופייני, הילד מגיע הביתה, אם הוא בכלל לקח ילקוט לבית הספר, אז הוא זורק אותו בכניסה באיזשהו מקום, ונכנס לחדר. סוגר את הדלת, זהו, יוצא לגיחות לאכול, לזה למקרה שאין לו איזה מיני פריזר או מיני כזה, יש גם מקרים כאלה. יש לו בחדר הכל, יש לו שם טלוויזיה, יש לו מחשב, יש לו וידאו הרבה פעמים, יש לו מערכת קול, וכמו שאמרתי, לפעמים גם איזה מקום ככה לחטיפים, ובקיצור, הוא יוצא לגיחות פה ושם, כמובן יש לו שם טלפון, ורצוי גם פלאפון, זאת אומרת, פלאפון אחד, כן, לפחות. ובקיצור, ממלכה בפני עצמה, הוא יוצא מדי פעם, בדרך כלל הוא יוצא באיזשהו שלב להגיד שלום, ואומר אני יוצא, זאת אומרת הוא יוצא בשביל להגיד אני יוצא. שואלים אותו לאן, זה לא חשוב, זה חברים. התשובות האלה שנקרא, זה שיחות שנקראות dead end conversation, זאת אומרת ההורה שואל וכל דבר, אין תשובה כביכול. אז החוויה של ההורה שלא צריכים אותו יותר.
זה בא לידי ביטוי, יש ביטויים אופייניים כאלה, זה מדהים. כאילו כל ההורים לקחו את אותו קורס ושמעו את אותו, את אותה הרצאה או משהו כזה. אנחנו מראיינים הורים ואנחנו שומעים בדרך כלל לפחות אחד מההורים אומר, יש לי הרגשה שהילד לא צריך אותי יותר, הוא רק מנצל אותי, אין שום כבוד, אין שום יחס, אין שום זה, מה אני? מסעדה, בית מלון, כספומט. התשובה היא דרך אגב כן לכל שלושת הדברים, אבל לא רק. אז זה בעיה אחת של הורים, יש הרגשה שהילד לא צריך אותם יותר, וגם הרגשה שהוא לא, וזה הדבר השני, לא מכבד אותם, לא מתייחס אליהם, לא מקשיב. במיוחד הדבר בא לידי ביטוי בגילאים, זה מתחיל, גיל 11, 12, 13, וכחנות. כל דבר שאתה אומר, הילד מתווכח, לא מסכים איתך. כל דבר הופך להיות אישו, ללכת לבקר את סבתא, ויכוחים. לבוא לאכול ארוחת ערב ביחד, ויכוחים. תכין שיעורים, ויכוחים. כל דבר, זאת אומרת, אי אפשר. ילד קטן, אתה אומר לו, בסדר, לא שהוא לא עושה, נשכב על הרצפה וצועק שהוא רוצה דווקא סוכריות, אבל החוויה הזאת של ויכוח, של אי קבלת מרות, או אי קבלת הסמכות של ההורה, או זה שהילד לא מקבל שההורה יודע יותר טוב ממנו, דרך אגב זה נכון. רוב ההורים באמת יודעים יותר טוב מהילדים מה טוב בשבילם. אבל זה, כן, זה ככה, בסוד. אז החוויה הזאת של ההורה, שאני יודעת, אני באמת יודע יותר טוב מהילד, מה טוב בשבילו, אני גם יודע מה מסוכן, שהוא לא מסוגל תמיד לראות וזה, והילד לא מקשיב, לא מקשיב ולא מתייחס, ועושה בגדול מה שהוא רוצה. הרבה פעמים הורים מתארים את זה, הילד סוגר תריסים. כאילו, מדברים, סוגר תריסים, מדברים, מחכה שיגמרו, מערים תריסים. זה דרך אגב מאוד יעיל גם בגילים מבוגרים. גם עם חמה וחמות, כאילו זה יעיל מאוד בכלל, גם עם בעל, אבל זה מאוד יעיל. סוגרים תריסים, מחכים שזה עובר, מרימים. אז הילדים המתבגרים מתרגלים את זה מאוד טוב עם ההורים, והחוויה של ההורים היא שאם ככה אין לו מה להגיד או אין זה. והדבר הנוסף זה שאחד הדברים הבולטים שקורים במהלך הזה, זה שהרבה, למשל, אחד הדברים המאוד בולטים זה קונפליקטים רבים ושונים, סביב נושאים שונים, ובהקשר הזה יש נושאים מאוד מעניינים שעולים. אפשר היה לחשוב, למשל, שיהיו ויכוחים על דברים מאוד חשובים. למשל, אם אנחנו בודקים את היחסים בין הורים ומתבגרים, ואנחנו שואלים, אחד המחקרים הגדולים מאוד שנעשו, בהקשר של על ידי בהקשר של עמדות של בני נוער. אנחנו שואלים בני נוער מה הם חושבים על כל מיני נושאים. למשל, מה הם חושבים על שימוש בסמים, מה הם חושבים על נהיגה בעייתית או נהיגה מהירה, מה הם חושבים על נהיגה תוך כדי שתייה, מה הם חושבים על קיום יחסי מין עם או בלי כל מיני הגנות וכן הלאה. מה שאנחנו מקבלים, אנחנו שואלים בסך הכל עמדות שונות, או שואלים ערכים שונים, מה שאנחנו מקבלים זה תמונה מאוד מעניינת. כשאנחנו שואלים על ערכים, הערך הראשון במעלה שמתבגרים מציינים אותו, הוא הערך של להיות קשורים למשפחה. קשר עם המשפחה, שמירת קשר, אהבה וכן הלאה, כערך מרכזי, כערך עליון. אפשר היה לחשוב בסדר, אז זה אולי ערך ראשון, אבל הערך השני, מה שיהיה חשוב להם, יהיה חשוב להם, אני יודעת מה, להצליח עם בני המין השני, לעשות הרבה כסף, זה בדרך כלל מה שהורים חושבים. לא, הערך השני הוא להצליח בלימודים. סורפרייז, סורפרייז, כן, להצליח בלימודים. הערך השלישי, שרוב המתבגרים אומרים אותו, כערך מרכזי עבורם, זה שתהיה להם עבודה מעניינת. לא עבודה מכניסה, לא עבודה עם יוקרה, עבודה מעניינת, עבודה שמספקת אותם. אלה הערכים שלהם. עכשיו, זה לא שלעשות כסף זה לא חשוב להם, זה מופיע איפשהו למטה. איפשהו בסולם של ערכים, מקום 15 או משהו כזה. זאת אומרת, הם מסתכלים על התמונה הזאת, הם רוצים לשמור על יחסים טובים עם המשפחה, חשוב להם. חשוב להם השכלה, חשוב להם עבודה מעניינת. ומצד שני שואלים אותם מה דעתם, כמו שאמרתי, על סמים, על קיום יחסי מין, על נהיגה, הם בצורה מאוד ברורה, דרך אגב, באופן בולט יותר נגד מאשר, למשל, ארצות הברית, יש לנו מחקר משווה, נגד כל ה... נגד קיום יחסי מין בלי אמצעי הגנה או בלי אמצעי מניעה, חושבים שחשוב מאוד לנהוג ולא לשתות וכן הלאה, הרבה יותר מאשר נגיד בארצות הברית. אנחנו מצרפים את הדברים האלה, אנחנו מוצאים נוער שהוא מאוד קונפורמי בעצם.
כאילו הוא אומר את כל הדברים שהם ההורים היו רוצים שהוא יגיד או שיחשוב. אז מצד אחד יש את התמונה הזאת של מתבגרים שמבחינת סולם הערכים שלהם, מה שהם אומרים שחשוב, הם מאוד דומים להורים. מצד שני, ההורים מדווחים על רמה יחסית גבוהה של קונפליקטים ורמה יחסית גבוהה של בעיות בתוך הבית. מסתבר. דרך אגב, הנושא של לימודים הוא נושא מאוד מעניין, כי ההורים כן מציינים את זה כנושא עם חיכוכים ובעיות, הילד לא מכין שיעורים, הילד לא מספיק משקיע, הילד פה וילד שם וכן הלאה. ואז איך זה יכול להיות שהמתבגרים אומרים שלימודים זה דבר מאוד חשוב? פשוט המתבגרים במקרה הזה קצת יותר חכמים מההורים. הם בהקשר של טווח ארוך יודעים שמה שבאמת חשוב זה תעודת בגרות עם ציונים טובים. לא חשוב לרצות את המורה עדנה בכיתה י'. באמת לא חשוב. גם לא חשוב שהמחנכת מאוד תאהב אותם, למרות שזה יותר נחמד. ואכן, מה שאנחנו רואים אצל המתבגרים, הרבה פעמים, מלבד אלה שאוהבים ללמוד, שהם לא משקיעים בלימודים, לא בזין, לא בחט, לא בטט, לא ביוד, קצת ביוד א' מתחילים, לקראת הבגרויות משקיעים. הם גם יודעים עוד משהו, שגם ההורים שלהם יודעים, אבל הם יודעים את זה כנראה יותר טוב. שאם הם לא יצליחו בבגרות, בסדר, אז יש אחר כך השלמה, ויש אחר כך מכינה, ויש אחר כך אוניברסיטה פתוחה, ויש מכללת א', ומכללת ז', ומכללת י' ב'. יש כל מיני. בקיצור, הם לא מודאגים, הם כן רוצים ללמוד, הם מתכוונים ללמוד, הם גם ילמדו. אבל הם לא חושבים, ובצדק, היום, אולי אחרי דוברת זה ישתנה, שהשקעה בלימודים, בכיתות ז', ח', ט', והוצאת ציונים טובים, היא קריטית באיזשהו אופן להצלחה אחר כך בלימודים יותר מאוחר. אנחנו רואים את זה, דרך אגב, אם שואלים את הילדים, אומרים את זה קלירקט. אומרים את זה לחלוטין, הם אומרים מאוד ברור. ההורים רוצים כבר עכשיו, ילד מצטיין בכיתה ז'. חוץ מזה, מה יקרה אם עכשיו אתה לא תשקיע, מה יהיה הלאה? אבל סך הכל, אז על זה יש לפעמים ויכוחים, אבל מעבר לזה, רוב הוויכוחים בבית, שאנחנו מרעיינים הורים, היה לנו מחקר מאוד מעניין, שבו ביקשנו מהורים ומתבגרים לציין נושאים שיש לגביהם חילוקי דעות ביניהם. מה הם מציינים? ואחד הדברים המאוד מעניינים בארץ, שאנחנו מקבלים רשימת נושאים שהם מאוד שונים מהנושאים הבאמת חשובים. באמת חשובים, אני עושה בגרשיים. למשל, נושא מרכזי שכמעט כל בית שיש בו בן או בת מתבגרים רבים עליו, בדרך כלל אם יש קהל אני שואלת, אז מה אתם חושבים? אז עכשיו אני שואלת, אז מה אתם חושבים? נושא מרכזי, אין כמעט בית שלא רבים עליו, הסדר בחדר. הסדר בחדר, או לחילופין הבלגן בחדר, כל אחד איכשהו מסתיחת לזה. נושא מרכזי, נושא מרכזי. אוקיי, אנחנו בקרוב ל-70% מהמשפחות מקבלים את זה כנושא מרכזי שהם בחרו לדון בו. אוקיי, נושא אחר, גם כן מרכזי מאוד, כאילו, הרי גורל, ממש הרי גורל, כמה את מדברת בפלאפון. אוקיי, כמה כסף אני מוציא על הפלאפון, או לפני שהפלאפון, במחקרים הקודמים שלנו, אז היה כמה שיחות את, או כמה אתה מדבר בטלפון, ותופס את הטלפון, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, גם כן נושא מאוד מרכזי. עוד נושא ממש קריטי, שיש עליו דיונים, דרך אגב, הרוב הדיונים הם בגיל 11, 12, 13, 14, ואז מפסיקים. זה אחד הנושאים המדהימים שבהם ההורים נכנעים טוטלית, כאילו לחלוטין בפני הילדים, נושא מרכזי, באיזה שעה לחזור הביתה. אז זה מתחיל סחר מחר, בגיל 11 זה לא יודעת מה, 9 בערב, אבל רינה עד 10 והאי עד 11, כל ההורים מכירים את זה, הילדים מכירים את זה, אמרתי, זה כמו ריטואל. אני חושבת שהם הלכו לחוג תיאטרון, כל אחד למד את הרפליקה שלו, ואז הם באים עושים... כאילו ביחד, זה, כאילו אתה יכול לצלם, להחליף כמו בסרט ככה, להחליף את הדמות מהמשפחת מזרחי למשפחת גרשוני, וזה יראה ממש אותו דבר, זה פשוט ממש אותה שיחה מתנהלת בבתים, אנחנו מצלמים אותה, ממש אפשר לעשות ככה החלפה של הדמויות, וזה נראה ממש אותו דבר. אז בשל לחזור הביתה, מתחילים דיונים, 9, 10, חג 11, זה, באיזשהו שלב, בגיל 14-13, גמרנו הורים נכנעים, הורים, העיקר יש לך פלאפון? אני יכולה להתקשר אליהם, מתקשרים, כאילו, באחת, בשתיים, יודע, לבדוק שיש כאלה שכן הולכים לישון, תלוי, וגמרנו. זאת אומרת, פשוט ההורים נכנעים, והאמת שאנחנו מוצאים, וזה מדהים, היום בני 15, חוזרים לפעמים ב-5 בבוקר. ממש מדהים. לוקחים מונית ביחד, יש פטנטים. ההורים לגמרי, כאילו, נשכבים לרצפה, אומרים, תעבור עליי. זאת אומרת, לחלוטין, אין בעיה בכלל. אז זה גם נושא מאוד מרכזי כזה,
לוקח המון אנרגיות וכן הלאה, ויש נושא אחד נוסף, חוץ מהלימודים שהזכרתי קודם, שהוא גם כן עולה באופן מאוד משמעותי, וזה מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה השימוש במשאבי הבית. זה כאילו, למה את לא מורידה מהשולחן, למה את לא מכניסה למדיח, למה את לא גם לפעמים עוזרת, קניות, זה וזה וכן הלאה, מקפלת כביסה, כאילו כל מיני כאלה דברים. זאת אומרת, למה את או אתה לא שותפים בדברים שקשורים בבית או שעושים בבית? וזה מקרה קלאסי שהילדים כאילו מורידים תריסים, אומרים בסדר, בסדר, כזה, זה מאוד יעיל. לא מתווכחים, בסדר, בסדר, ולא עושים. פשוט לא עושים, מחכים שתשימו לב אם הם עשו או לא עשו. בדרך כלל לוקח לכם זמן לשים לב, או שאתם שמים לב, אבל אין לך זמן לריב, או שאתם לא רוצים לריב, ואז שבוע אחרי זה, וזה שוב, מה, למה וכן הלאה. אוקיי. אני רוצה לקחת את הנושא של הסדר בחדר כדוגמה לטובת כל אלה שעדיין אין להם ילדים מתבגרים, ולטובת אלה שלא מסוגלים כרגע לזהות או לדעת מה קורה. אז אוקיי, מה קורה? קודם כל, נגיד אנחנו נכנסים לחדר מבולגן. אז קודם כל, אני מנסה לפתוח את הדלת, אי אפשר לפתוח את הדלת. כי אם אתה מנסה לפתוח את הדלת, אז מה שעומד מאחוריה, זה התרמיל מהטיול מלפני 3 חודשים, זה המעיל עוד מהחורף שהיא לא הכניסה חזרה לארון, זה 4 זוגות נעליים שהיא ניסתה למדוד. בקיצור, אי אפשר, צריכים לדחוף את הדלת ככה הצידה, בשביל להצליח לראות מה נכנס. פתחתם את הדלת, אוקיי, מה אתם רואים? אתם חושבים שמה שאתם רואים שמה זה שטיח, אבל כבר אין שטיח. זאת אומרת, השטיח ישנו, רק לא רואים אותו. דרך אגב, בצד שמאל יש את השולחן המאוד יפה שקניתם לבת לבר מצווה. זה שגדול כזה, 1.60 מטר, שעליו היא הייתה אמורה לעשות שיעורים, כן? אז השולחן הזה לא רואים יותר את הצבע שלו, כי מה מונח עליו? ניירות ופתקים וטלפונים ומחברות וחולצות ותחתונים מלפני לא נעים להגיד כמה ועוד כל מיני דברים כאלה, אוקיי? ואתם נכנסים לחדר, זה מה שאתם רואים, וכמובן יש לכם מה להגיד. ופה זה דבר מדהים, כי כשאנחנו מצלמים הורים, אנחנו מוצאים אותם ממש כמו מחזה של גוגל כזה. זה בדיוק אותם דברים, וזה הולך ככה, בערך. נגיד לצורך העניין, האבא נכנס לחדר. איך את יכולה לחיות בבלגן כזה? ואז היא אומרת, מה זה משנה לך? לי זה לא מפריע, זה החדר שלי, וזה נוח לי ככה. ואז הוא אומר, איך אפשר בכלל ללמוד? איך אפשר להתרכז? איך אפשר זה? וכן הלאה. איך את יכולה ככה? בחדר שלך תעשה מה שאתה רוצה, אבל זה החדר שלי וככה נוח לי. זה עוזר לי אפילו ללמוד. אוקיי. זה עכשיו הבא הרפליקה, כאילו עכשיו אנחנו עולים שלם, זה עכשיו הרפליקה הבאה. זה אומנם החדר שלך, אבל זה בבית שלי. וכל עוד את גרה בבית שלי, את עשי מה שאני אומר. זה, כן, זה מה שההורים... ואז המתבגרת אומרת, זה לא צריך להפריע לך בכלל, זה נכון שזה הבית שלך, אבל זה החדר שלי, וכאן אני עושה מה שאני רוצה, ואם זה לא נוח לך, אז אתה יכול לצאת ולא להיכנס, ואל תיכנס לחדר, תסגור את הדלת, משהו כזה. זה המבנה של השיחה. הרבה פעמים שיחות כאלה אכן מסתיימות בכך שהמתבגר מסדר את החדר. סתם, סתם. אף פעם כמעט לא קורה. אף פעם. שוב, קלאסי. אין סיכוי כמעט שההורה יצליח. גם אם החדר מסודר, נגיד, התגנבתם כשהמתבגר לא היה, עשיתם לו סדר בחדר, אוקיי? שאז כמובן הוא אומר שהוא לא מוצא כלום. עשיתם לו סדר בחדר, הרי אפילו עד אותו ערב זה כבר נראה עוד פעם מבולגן. זאת אומרת, יש להם כישרון מדהים. זאת אומרת, אחת התוצאות המאוד מעניינות של השיחות הללו, שהן לא עוזרות בכלל. אבל, מה אנחנו כן מקבלים? אנחנו מקבלים מתבגר. בדרך כלל מה שזה מסתיים, זה מסתיים באיזושהי טריקת דלת, באיזושהי כעס. הרגשה מאוד כואבת של מבוגרים, של ההורים, של אלבון, של חוסר התייחסות, של חוסר כבוד, של אני לא מצליח כהורה, כי אם אפילו את זה אני לא מצליח לשכנע את הבן או הבת שלי. טריקת דלת הרבה פעמים, כעס, לפעמים לא מדברים איזושהי תקופה, שעה, שעתיים, יום, יומיים, ומצב שבו... יש איזשהו נתק רגשי, התנהגותי, אינסטרומנטלי בין ההורה לבין הילד, כשבפועל החדר לא נהיה בהכרח יותר מסודר. עכשיו, הדבר הזה הוא מאוד מעניין, כי אנחנו רואים כאן גם תגובות מאוד שונות של מתבגרים ושל הורים.
מחקר מאוד מעניין שנעשה בארצות הברית, הלוואי שאני הייתי עושה אותו, מאוד נחמד, מחקר שנעשה על משפחות עם ביפרים. משפחות שהתנדבו למחקר, כל אחד מבני המשפחה קיבל ביפר, האבא, האמא, הילד, המתבגר, והסיכום איתם היה ככה, שברגע שהביפר מצפצף, יש להם איזה מין פנקס כזה, והם מוציאים ורושמים מה הם עושים באותו רגע. ואז, אחת הפעמים, אני מספר את דוגמה, ביפ, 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 מצפצף, הבת באמצע, כן, שואלים אותה, איפה את נמצאת? בחדר. מה את עושה עכשיו? יש לי שיחה עם אמא. מה, איך את מרגישה? בסדר. באותו זמן, ביפר לאמא, גם היא צריכה להוציא פנקס, איפה את עכשיו? אני בחדר של הבת. מה את עושה עכשיו? יש לנו ריב מאוד גדול ביחד. ואיך את מרגישה? רע מאוד. אנחנו מוצאים הבדלים משמעותיים בהתייחסות של מתבגרים ומבוגרים. המבוגרים, ההורים, יוצאים בדרך כלל עם הרבה כעס, עם הרבה כאב, עם הרבה אלבון, והמתבגרים, בסדר, כאילו לא מזיז להם. יש כאן תופעה מאוד מעניינת, עבור ההורים יש חוויה קשה, עבור המתבגרים הרבה פחות, ואלה ממצאים שחוזרים ומתקבלים גם במחקר בארצות הברית וגם במחקר בארץ. למה? מה הרקע לזה? ולמה הורים מתעקשים לריב על דברים כל כך חשובים? ואיך אפשר לשנות את זה? אחרי ההפסקה.